היי אהובים ואהובות, בגלל שהוולוג הממורמר הקודם התחיל באוטו, זה נראה לי סימבולי להתחיל גם את הוולוג הזה באוטו, אז הייתי במספרה ועשיתי את הגוונים וככה זה יצא וזה מהמם ואני מאושרת. אם אתם רוצים לראות איך הגעתי לתוצאה המושלמת, טבעית, יפה, נשית, רכה ומדהימה הזו, אז תמשיכו לצפות בוולוג. שעושים עליי עכשיו. אני רק אגיד שאני מבינה בזה ואין מקום אחר לעשות בו גוונים, בלון, תיקון צבע, תיקון צהבת, מה שיש לכם בראש. שינויים של כתום. שינויים של כתום. אמבה, מכיר את זה? כן. וואי, זה, תקשיב, בגלל זה אני הצלחתי לעשות גוונים. השיער שלי פשוט הופך להיות אמבה. אז לא עוד ולא היום ולא עכשיו. אז נתראה בהמשך. קוראים לך? אלי? רחלי. נכון, יש לך שרשרת עם שם. איך שספסתי? רחלי. איך זה לעבוד עם רונן? אש. כן? אש. מקצועי ביותר. אבל את יודעת, הרבה פעמים אנשים שהם כאילו מאוד מוכשרים בתחום שלהם, הם נוטים להיות קצת דיבות. מכירה את זה? הוא לא כזה. לא מתכוונת אליו, אבל אני מתכוונת לאנשים שהם כאילו בקליות מוכשרים ומצליחים. זה יכול להיות שף, זה יכול להיות גם רופא כמו בעלי, זה יכול להיות פסיכולוגית כמוני, שהיא כאילו, טוב, אצל פסיכולוגים זה פחות, הם יותר מודעים, אני רוצה לחשוב. שיש יותר מודעות כאילו ל... זה בכל מקצוע, את צודקת. זה נכון, כאילו מי שמאוד מצליח, אז הוא כאילו בדרך כלל... אבל זה אופי. נכון, זה היה מה זה מצחיק, את לא ראית כנראה את הסרטון הזה. כאילו בהתחלה הגענו אחותי מה זה ביישני, והיא כאילו... שלום, גם הוא כזה שלום, נעים מאוד. הוא כאילו, מאוד צנוע. אחרי, אבל אחרי כמה שעות שהיינו ביחד, את לא מבינה, צחוק עם מצב כפית כאילו קשה. אנחנו מדברות, הוא בא, נכנס לנו לסרטון באמצע, הוא מה זה מצחיק. חי את המקצוע, שזה הכי יפה. שאת רואה שבן אדם עושה את זה מכל הלב, שהוא לא צריך הרבה, הוא מסתכל טק, קולט בדיוק מה צריך. את יודעת מה אומרים, אבל תעשה מה שאתה אוהב ולא תעבוד יום אחד בחיים שלך. היה עליי זמן שיא כאילו כל כך מעט, כמה זמן הייתי עם זה? נראה לי חצי שעה, משהו 40 דקות? וזה תמיד לוקח כל כך מעט זמן? תלוי בשיער. האמת שאני הכי הכי סקרנית לדעת איך זה יצא. יש לי תחת רק עוד יבש את השיער ונראות את התוצאה. Thank you.
מהמם, אבל תראי את הגוון, איך הוא הפך להיות מהמם. טוב, זאת התוצאה הסופית, מטורפת על זה, חולה על זה, הגשמתם לי חלום. בלייאז' מהסרטים, בנות, הגיעה לנו בצבע כתום, כמו גיסתה של בילבי. לא. אבל שינינו אותה לגוון שיער שתני, בז' מהמם, יפה, רך, טבעי, טבעי. טבעי, והכי חשוב, שהיא מאושרת. הכי מאושרת שיש, איך אני יכולה להודות לך? מהמם. ויש לך צוות מהמם במספרה ביי ברלין, לונדון, ניו יורק. מהמם, מהמם. קבלו לנו את המספרה המהממת הזאת שלנו. ואת הגרפיטי ההורס. ערב טוב, גאירן. רחלי, יש לך להגיד משהו? קבלו את הגרפיטי. תודה, תודה. תודה. מהמם. טוב, אז תקשיבו, תרשמו לערוץ, תעשו לייק ועוקב לרונן באינסטגרם. באינסטגרם אני רונן שרביט.